עם ישראל, ליל תשעה באב, אנחנו יושבים על הרצפה, מצטערים על חורבן הבית. שנים קודמות בכינו על החורבן, אבל לא באמת הרגשנו אותו, לא במוחש. היום כמעט אין מי שלא מרגיש, לאור מה שמתרחש סביבנו, מה שמתרחש בעולם, פחדים, החרדות, הדאגות, החולאים, השקר שפתאום צף במהירות מסחררת ומשאיר אותנו פעורי פה לנוכח המתרחש. היום אנחנו יכולים לשבת על הארץ ולבכות, כי אולי עכשיו אנחנו יכולים להרגיש את הכאב הגדול, ולו במעט את הכאב הגדול שיש לקדוש ברוך הוא. כל אחד יישב תחת הקורת גג שלו, יושב בפינה שלו, וזה לא משנה אם חי בפאר והדר או ביחידה בחדר, אבל יש קורת גג. הקדוש ברוך הוא עכשיו מזעזע את העולם, הוא מזעזע את העולם כי אין לו בית, ושכחנו שלנו יש את הקורת גג, ולקדוש ברוך הוא אין בית. ומילא אין לו בית, אבל הוא מבקש להיכנס לבתים שלנו. הוא שואל, מי יארח אותי? מי יכניס אותי הביתה? מי ישכין את השלום? אנשים חושבים שעבודת השם זה לשבת לקרוא כל היום תהילים. אנשים חושבים שעבודת השם זה לרוץ כל היום לביקור חולים. וזה חלק מעבודת השם, אבל זה לא העיקר. רחמנא ליבאב, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. הוא רוצה שנאהב. אי אפשר להכניס אותו לבתים שלנו אם אין בהם שלום. אם אנחנו עסוקים במלחמות, בשנאת חינם. כתוב בשיר השירים, אני ישנה וליבי ער. אני ישנה וליבי ער, זאת אומרת, האדם רדום, אבל הלב שלו, האהבה שבו, היא ערה, היא נזקקת. אנחנו כולנו צריכים אהבה. אף אחד לא נגדנו. גם אלה שנראה שנלחמים בנו, הם לא נגדנו. גם הם זקוקים לאהבה ולא יודעים איך לקבל אותה. כולם זקוקים לאהבה ולא יודעים איך לקבל אותה. וכתוב, כל דודי דופק, פתחי לי. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. שראשי נמלטר, כבוצותי חסיסי לילה. הקדוש ברוך הוא כל הזמן דופק לנו. כל הזמן דופק. דופק לנו על דלתות הלב ואומר לנו, די, נפתחו לי. אם לא, לפני כן אז עכשיו. אז עכשיו. כשהעולם רועד, רועש, רועש, גועש, מטלטל, וזה פוגע לכל אחד במקום שלו, אם זה בפרנסה, שיש כל כך הרבה מובטלים, כבר קרוב לשתי מיליון מובטלים. אתם מבינים מה זה אומר? שעל
לאנשים אין כסף לסיים את החודש, להאכיל את הילדים שלהם. יש היום אנשים רעבים. זה מה שזה אומר. וזה המספר הולך וגדל מרגע לרגע. זה אומר שיש מלא ילדים שעוברים התעללות גדולה, קשה, בבתים, כי ההורים מתוסכלים. הם חוטפים מכות. ואויבי איש אנשי ביתו. ובתקופה הזאת, מי שלא עובד על המידות שלו, הבתים מתפרקים. הם מתפרקים כי אין שלום, כי אנחנו לא נותנים לקדוש ברוך הוא להיכנס. מילא, אנחנו לא בונים לו את הבית, אבל אנחנו גם לא נותנים לו להיכנס לשלנו. הקדוש ברוך הוא הולך בעולם, הולך בצער ודופק לנו בדלתות ושואל מי יכניס אותי. כמה מלחמות אנחנו רבים בינינו לבין עצמנו. כמה שנאת חינם. אחוזים באגו שמנהל אותנו. באגו שמחריב לנו כל חלקה טובה. אחוזים במנגנונים של הרס עצמי. של מלחמות וכוחנות ותוקפנות וכעסים. אנחנו לא מבינים שהגיע הזמן. אני כל כך קיוויתי, כל כך קיוויתי. שעד שאני אסיים את ההקלטה הזאת, כבר יתגלה משיח ולא... כל כך מקווה. כל עוד הנר דולק אפשר לתקן. עכשיו, בתקופה הזאת, שהיא כל כך מבלבלת וכל כך מטלטלת, אנחנו צריכים להבין שאין לנו על מי להישען. אין לנו על מי להישען אלא לקדוש ברוך הוא ולהתחנן אליו. להתחנן מעומק הלב. אבא, אבא, תגאל את עצמך, אבא. לישועתך קיוויתי, אדוני. לישועתך קיוויתי, מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני מחכה לישוע שלך. לא רק באנוכיות שלי מחכה שתושיע אותי מכל הצרות שלי, והעיקר שיהיה לי נעים ונחמד. ואני רוצה לראות בישוע שלך. אני רוצה שתהיה שמח. אני רוצה לראות שיש לך בית. תדעו לכם, זה עת צרה. עם ישראל נמצא בעת צרה. וזה לא משנה מה עתיד לבוא, זה משנה מה עכשיו. אנחנו בעת צרה עכשיו. נפלנו לשיעבוד שאפילו לא קלטנו שזה שיעבוד. בגלות מצרים עמדו עליהם נוגשים מבחוץ ושיעבדו אותם, אז הם יכולו לראות בעיניים שיש עליהם נוגשים שמשעבדים אותם, שהם עבדים, ולהגיד, מה נעשה? משעבדים אותנו. עכשיו, ברגע הזה, אנחנו משועבדים לדמיונות שלנו. משועבדים לתאוות שלנו. משועבדים להתמכרויות שלנו. למסכים? למלחמות? לג'אנק פוד? לסבל, לשון הרע, לרכילות, לשנאת חינם, אנחנו מכורים לשנאה. ועוד לא קלטנו שבעבור שנאת חינם חרב הבית. ובעבור השנאה עוד לא נבנה, זאת אומרת שאם עוד לא נבנה הבית,
זאת אומרת שאנחנו שונאים. למה לשנוא כשאפשר לאהוב? את מי אנחנו שונאים? את הבעל שאיתו בחרנו לחלוק את החיים שלנו? איתו אנחנו רבים מבוקר עד לילה במקום לעבוד על המידות, לבלום, לשתוק, ללמוד איך לעשות, איך לחיות אחרת, ואפשר לחיות אחרת. אפשר, אפשר, אפשר. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים כל בוקר, מודה אני לפניך המלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה. רבה אמונתך, אתה מאמין בי שאני אצליח לתקן היום הזה. וכולם מחכים שמישהו יתקן בשבילם, כי לאף אחד אין כוח לעשות את העבודה בעצמו, להתאמץ ולהתייגע כדי לשנות, כדי לעזור לעצמו, כדי לעזור לבית שלו. כולם מחכים שמישהו אחר ישנה ושמישהו אחר יעשה את העבודה ומישהו אחר יבלום ומישהו אחר יעבוד על המידות, ובפועל לא נעשה כלום וממשיכים לסנוע ולבזבז חיים שלמים, ובינתיים הנשמה בפנים צועקת אני ישנה וליבי ער. נכון, אנחנו בתרדמת, אבל הלב ער. עם מי אנחנו רבים? עם ההורים שלנו שנתנו לנו, מסרו נפש בעבורנו? נכון, טעו במהלך החיים. נכון, טעו בחינוך שלנו לא פעם ולא פעמים, גם לא 20,000 פעמים. אבל זה הופך אותם לבני אדם. הרי הנשמה שלנו קיבלה מסלול מדויק, והקדוש ברוך הוא נותן הורים מדויקים לילדים המדויקים, וילדים מדויקים להורים המדויקים. אז על מה אנחנו ממשיכים להקפיד במקום להכיר טובה? תראו איך היצר הרע עובד, נתנו לנו כל כך הרבה, וככה היצר הרע עובד. תראו כל מה שלא, אל תראו כל מה שכן. אל תראו את הלילות בלי שינה. אל תראו את המסירות נפש בימים. בגוף, בנפש, בממון. את החיים הם נתנו בשבילנו, ואנחנו לא מפסיקים להאשים אותם. במקום לקחת אחריות על עצמנו, על העבודה שאני צריכה לעשות מול עצמי. כל נשמה עברה דרך, עוברת דרך מסלול מאוד מדויק, שהקדוש ברוך הוא שם אותה בו, אז אין אשמים. אין אשמים. הגיע הזמן לתקן את החטא הקדמון, שכשהאדם וחווה אוכלים מעץ הדעת ומסתתרים, כי הם מכניסים, בוחרים להכניס לתוכם את הרע, הרי הרע לא היה חלק מהם. כוח המדמה אומר להם, אם תכניסו את הרע, אז אתם תהיו יותר, כאילו אתם תוכלו לבחור בטוב. זה כמו בן אדם שמכניס את עצמו לתוך ניסיון. נכנס לתוך גובה ראיות, כדי להוכיח לעצמו שהוא גיבור. הנה, אני אצא משם. אני אצא, אתם תראו שאני יוצא. זה כמו בן אדם ששם את הילדים שלו מול הטלוויזיה, מול המחשבים, מול המסכים, ואומר, לא, לא, יש לי שליטה על זה. ולא שם לב איך, והילדים שלו מתפלקים ופורקים כל עול. ונשאבים לתוך עולם וירטואלי מאפנט וממכר, שאי אפשר להוציא אותם אחר כך משם. למה? כי חשבו שהם חכמים גדולים. כמובן שכשאני מדברת על אדם וחווה, מדובר ביצירי כפיו של הקדוש ברוך הוא, יש פה מחשבה אלוקית מאוד מאוד עמוקה, אין לנו תפיסה והשגה מהם בכלל. הם היו נשמות בגוף, נשמות בגוף, שגם הגוף היה רוחני. אבל הסיפור של אדם וחווה, הדבר המהותי הזה, בא ללמד אותנו, כי במגילת ספר כתוב עליי, בעצם כשהם אוכלים, מה הם עושים? איך שהרע מגיע? הם מתחבאים, הם מסתתרים. הקדוש ברוך הוא שואל אותם, שואל את אדם, אייקה, מה הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הוא? הוא יודע איפה הוא, אז למה הוא שואל? הרי הקדוש ברוך הוא, בוחן כליות ולב, הוא לא יודע איפה נמצא אדם וחווה איפה מסתתרים, ודאי שיודע, אלא מה הוא בעצם אומר? בוא, אני נותן לך הזדמנות, תודה בטעות, קח אחריות. אבל לא, הם ממשיכים להסתתר.
עד שהקדוש ברוך הוא אומר להם, אני יודע איפה אתם. בואו תעמדו מולי. וזו הזדמנות שנייה שהוא נותן להם. בואו תעמדו מולי כדי ש... בואו תיקחו אחריות. ואז הוא שואל, אמין העץ אשר ציוויתיך, אכלתם מהעץ האסור? מה האדם אומר? האישה. מה האישה אומרת? הנחש. כולם מאשימים את כולם. אף אחד לא לוקח אחריות. זה החורבן. ואז אנחנו מוצאים את עצמנו נלחמים סביב השעון. בעצמנו. קודם כל בעצמנו. נלחמים. נלחמים בלב שלנו, בנשמה שלנו, ולא מבינים למה אנחנו מתים מרוב צער ואיסורים, ולמה הגוף שבור וחולה. באמת למה? אנחנו גומרים לעצמנו את הנפש, את הנשמה. הנשמה זה עולם הרגש, עולם הרגשות. הנשמה זה הרגש שלנו. אנחנו גומרים אותה, אנחנו ממלאים אותה בשקר, בטומאה, בזוהמה, בזוהמה של הנחש. וכל זה למה? כי הוא אומר להם, והייתם כאלוקים, אם תכניסו אליכם את הרע, תכניסו את עצמכם לתוך הניסיון, אז אתם תראו איך אתם מסוגלים להצליח בו. מה הוא בעצם אומר להם? והייתם כאלוקים, יודע טוב ורע, והייתם כאלוקים, אתם תהיו גדולים. מושלמים. אנחנו כל הזמן מחפשים מושלמות. התיקון שלנו עכשיו כדי שיבנה הבית זה להיות בענווה. אין מושלמות. אפילו לא קרוב לזה. אין שום עניין לנסות להיות מושלמים. זה רק האגו, רק הנחש, הגאווה הסרוכה. אנחנו יכולים לעשות כל כך הרבה דברים ביום. ואם רק לא הספקנו דבר או שניים או שלושה, מתוך רשימה אינסופית ועשייה. אינסופית, ואני לא מדברת על עשייה, ללכת לעשות עוד תואר. זה שטויות במיץ עגבניות. אני מדברת על העשייה היומיומית בבית. העשייה השגרתית של הבית, זה עבודת השם. שם כמה שנאה יש, כי אנחנו עושים ומתוסכלים, אנחנו מטפלות בילדים ומתמרמרות על זה, ובוכות, אוף, די, נמאס לי. במקום להסתכל ולהגיד, וואי, איזה אימא ענקית אני. נכון, אני טועה, נכון, אני נופלת, נכון. אבל איזה גדולה אני. כמה עשיתי היום? כמה טיטולים החלפתי? התחילו לרשום לעצמכם כמה טיטולים החלפתם היום, או כמה בצלחות וכוסות, כמה כלים שטפתם היום. וכמה ניסיתם להתגבר על הכעסים שלכם. זה דבר עצום, אנחנו לא מבינים את זה, אבל עץ הרע לוקח ואומר לנו, לא, לא. אז תסתכלו על זה, תסתכלו רק על מה לא. אז כשאנחנו מסתכלים כל הזמן על מה לא, אז אנחנו כל הזמן באים בטענות, כל הזמן בשנאה. הראשון שאנחנו באים אליו בשנאה. ובטרוניה זה לקדוש ברוך הוא. וכמו שאדם אומר, כשהקדוש ברוך הוא שואל אותו, מן העץ, אכלת? הוא אומר לו, האישה אשר נתת עמדי, ריבונו של עולם, אם לא היית אתה נותן לי אותה, אז לא הייתי חוטא, לא הייתי נופל. בעצם מה הוא עושה? כשאדם מאשים, הוא כופר בקדוש ברוך הוא. הוא יוצר חורבן. כי הוא לא לוקח אחריות על עצמו. ועכשיו, כשאנחנו רואים את העולם מזדעזע, כשאנחנו רואים כל כך הרבה סבל, אנשים בחרדות, אנשים מבועלים ממגפה שלא קיימת, מאנדרלמוסיה. ואני לא אומרת שהווירוס לא קיים, יש וירוס. עוד פעם, אמרתי את זה כבר עשרות פעמים, אני חושבת.
יש וירוס, אבל כמו כל וירוס אחר, יש מלא וירוסים. את צריך להיזהר ולחזק את המערכת החיסונית. אבל כל הבעלה הזאת. זה שערה בקוס מים. זה שטויות. אבל זה לא שטויות. זה הקדוש ברוך הוא שבא לנער לנו את הלב. כל דודי דופק, פתחי לי. כמה הוא אוהב אותנו. הוא רוצה להיכנס אלינו הביתה. הוא רוצה שיהיה לו בית. פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי שראשי נמלטי, נמלטל קבוצותי רסיס הלילה. הוא אומר לנו הקדוש ברוך הוא, תראו כמה אני מחכה. כמה אני מחכה שתתעורכו כבר. שתבחרו לנקות את הלב שלכם מכל השנאה הזאת. שתתחילו למחול, למחול ולסלוח. כמו שאתם מצפים שאני אמחל ויסלח לאבונות שלכם. כמה אנחנו מקפידים. כמה אנחנו מצערים אחד את השני. כמה אנחנו מצערים את עצמנו. והקדוש ברוך הוא שואל אותנו, למה? למה? פתחי לי. תפתחו לאהבה, הקדוש ברוך הוא זה אהבה. אהבה, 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 הוא אוהב אותנו. הוא אוהב אותנו. הוא רוצה שנבין שאנחנו משועבדים לנחש התמה הזה, שרוצה שנבזבז את החיים שלנו על האבל ועל הריק, על שטויות ועל הבלים, על מריבות ומלחמות, על שנאה. בתוכנו ומסביבנו, ובינתיים שונאים משתלטים עלינו. ערב רב, המלאק. וכל מה שקורה סביבנו בעולם, בחיים האישיים שלנו, זה הכל קריאה, זה כל דודי דופק. הוא מבקש מאיתנו להתאחד כאיש אחד בלב אחד. להפסיק לדבר אחד על השני. להפסיק לרחל. להפסיק עם כל השיח המלוכלך, התמה. עם כל ההתעסקות ברע, הרי בן אדם יושב מול טלוויזיה, מה הוא רואה? זימה, ניוף. אז יש שבאות ואומרות לי, כן, אבל לרבנית יש גם דברים טובים. ככה עובד היצר הרע. בדיוק ככה. לא, לא, נותן לך רעל ושם בו טיפת פטל כדי שיהיה לך מתוק. מלא רעל, אתה שותה רעל. ואת אומר, אבל זה מתוק. אבל יש בזה גם דברים טובים. כל הרשתות החברתיות. כל ההתעסקות הזאת היא ברכילות וחטטנות וסקרנות ומציצנות. זה לא מתאים לנו, אנחנו עם ישראל, עם קדוש, קדושים תהיו כי קדוש אני, עם ישראל, כשהיו עושים את האוהלים במדבר, הם היו, היו חונים, כשהיו חונים, היו דואגים שפתח של אוהל אחד לעולם יהיה מול דופן של האוהל שממול ולא מול פתח של אוהל אחר. כדי לא להסתכל אחד לשני בתוך הקודש פנימה. והבית שלנו זה קודש, ואנשים לקחו את הקודש הזה, ופשוט הפכו אותם, זה כמו עגבניות בשוק, שמוצגות וכל אחד יכול לבוא ולקחת ולראות, זה כמו ירקות בשוק. הבית שלנו, הקדושה, הילדים שלנו, החיים שלנו, הפכו לנחלת הכלל. וזה יוצר כל כך הרבה קנאות, קנאה, שנאה, תחרות, עין הרע, לשון הרע, רכילות, כל האיכסה שבעולם אנחנו מכניסים הביתה. ואז רוצים להיות כאלוקים ואיתם כאלוקים, הנה תכניסו את הרע ואיתם כאלוקים. עכשיו תראו כמה אתם חזקים, תראו כמה אתם חזקים, אז לכו תעשו גם הצגות, לכו תעשו הצגות.
שיראו אתכם ויחשבו שאתם הכי מאושרים בעולם. אני כל הזמן מקבלת פניות מנשים שאומרות לי, כולם בטוחים שאני האישה הכי מאושרת בעולם, ובא לי למות. בא לי למות מרוב שאני בצער, מרוב איסורי נפש. ואנשים חושבים שלטפל בכאב בנפש ובדפוסים שהם באו לעולם לתקן, הדפוסים שקשה לנו איתם, הניסיונות שלנו, אלה התיקונים שלנו. לא רק שזה לא הופך אותנו לחולי נפש, זה הופך אותנו לאנשים, לנשמות שבאו לעולם הזה עם תיקון לתקן, כי הקדוש ברוך הוא מאמין בנו, וככל שהניסיונות גדולים יותר, סימן שהנשמה גבוהה יותר, כי אין הקדוש ברוך הוא נותן ניסיון אלא לאדם שיכול לעמוד בו. ולעמוד בו זאת אומרת לא לסחול, לא לעבור בדיעבד, אלא להצליח כמו גדול, לקום, להתחזק מאוד. אז מה אנחנו עושים עם החיים שלנו? איך זה שהפכנו אותם לנחלת הכלל? אני שומעת שיחות של נשים, אני משתגעת על איזה עניינים אישיים נשים מדברות. אנשים מדברים, וזה לא משנה מאיזה רקע אתם באים. דתי, לא דתי, ברסלב, חבדניק, חרדי, מה זה השטויות האלה? מה זה? אנחנו יהודים. היא ככה, הוא עשה ככה. די. הקדוש ברוך הוא. הוא יושב ובוכה ואומר, זה לא הילדים שלי. הקדוש ברוך הוא אומר, כל עודי דופק, והנה, אני מזעזע בשבילכם את העולם כדי שתתעוררו כבר. אז מה היא אומרת? פשטתי את כותנתי, ככה אל בשינה. רחצתי את רגליי, ככה את הנפם. כולה מרוכזת כביכול. מרוכזת בעצמה. מרוכזת בעצמה. כל דודי דופק. אני מחכה לך פה בחוץ כבר כל כך הרבה זמן. למה את לא פותחת לי? מה היא אומרת? אני עכשיו לא יכולה. לא, לא, זה לא זמן מתאים. אני לא יכולה לחזור בתשובה. אני, יש לי עוד כמה דברים שאני רוצה להספיק. או אני עושה את זה, אני מאמינה בלב. ולהאמין בלב זה הקלישאה הכי גדולה שקיימת בעולם. מה זה להאמין בלב? תנסו לאכול בלב. תנסו רק לשתות בלב. לשתות רק בלב. לאכול רק בלב. ואתם תמותו תוך זמן קצר. כי זה לא מספיק לאכול ולשתות בלב. גם לנשמה זה לא מספיק לאכול ולשתות בלב. היא רוצה קרבת השם. היא רוצה דבקות. היא רוצה, ואז בן אדם מקבל כאלה מכות קשות ואיסורי נפש, ולא מבין למה כל כך קשה לי, למה מר לי, למה רע לי. והקדוש ברוך הוא אומר, די, כמה אני יכול לעורר אתכם? כמה אתם תשאירו אותי בחוץ? כמה אתם תשאירו אותי בלי בית? כמה אתם תהיו מרוכזים בעצמכם ולא תקלטו מה הולך סביבכם בכלל? תראו מה הולך סביבנו. תראו כמה צרות נפלו עלינו. תראו מה הולך. ואם לא בשנים הקודמות שישבנו לבכות ולהצטער על חורבן הבית, אז לפחות עכשיו אנחנו רואים שוב חורבן שמתרחש. זה דבר נורא. יש עדויות מהגלויות ממלא מקומות. ומסתבר שגם פה מהארץ, זה היה בכל החדשות, או אני לא יודעת, שלחו לי לראות, שאנשים לא מתו מהקורונה, הם מתו מהמכונות הנשמה. ובגלויות יש אנשים, רופאים, אחיות, שמעידים שמתחוללת שואה. שאנשים מגיעים עם איזה כאב קטן ומחברים אותם למכונות הנשמה והורגים אותם. קורה פה משהו שצריך להתעורר אליו. והעניין הוא לא עכשיו, אמא לב ואבא לה. העניין הוא להבין על מה ולמה. כשהעולם רועד ורועש, כשאנחנו רואים טלטלות גדולות, כשאנחנו רואים את השונאים והאויבים שלנו,
קמים ועומדים עלינו לחלותנו. כלומר, הגזמנו, הלכנו מדי רחוק עם השקר. הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, הוא נאלץ להכאיב לנו והוא לא רוצה. הוא לא רוצה להכאיב לנו, הוא אוהב אותנו. הוא אומר, רק תחזרו. היום אני גואל אתכם, היום, היום, אם בקולו תשמעו, היום. וזה מתחיל אצלכם בבית. תפסיקו לקלל את הילדים. תפסיקו לקחת נשמות טהורות ולמלא אותם בשקר. שהם ככה, ואתה ככה, אתה שקרן, אתה עקשן, אתה... וזה מילים עדינות עוד אני אומרת. מקללים, הורים מקללים את הילדים שלהם והופכים אותם לנכים רגשית רק בגלל שלא השכלנו לעצור ולהתחנן לקדוש ברוך הוא שיעזור לנו לתקן את המידות שלנו. אז נכון, אנחנו לא מתוקנים, ירדנו לעולם הזה, אנחנו כולנו מוסכניקים. העבודה שלנו פה זה לתקן מכוניות מקולקלות, לתקן מידות מקולקלות. אז בואו נפסיק לברוח. בואו נתחיל במקום לבכות סתם, לבכות לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אבא, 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 חוז ורחם עלינו, בבקשה חוז ורחם עלינו, כי אנחנו לא יודעים איך להוציא את עצמנו מבית האסורים הזה. ואנחנו לא רוצים להחריב את הנפשות של הילדים שלנו, ואנחנו לא רוצים להמשיך להחריב את הבתים שלנו ואת הזוגיות שלנו ואת היחסים שלנו עם ההורים שלנו, אנחנו לא רוצים להמשיך בחורבן הזה, אנחנו לא רוצים להמשיך להיות משועבדים ליצרים שלנו וליצר הרע שכל הזמן אומר לנו לכו לפה, לכו לפה. ואני ראיתי חידוש גדול כבר מזמן, אני דיברתי עליו, אבל אני אגיד אותו שוב למי שלא שמע, שבעצם כולם מכירים את המושג של גיהנום וכף הקלע. לא כולם מכירים מה זה גיהנום, סבל. זה מציאות של סבל מאוד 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 גדול, של איסורים קשים מאוד. וכף הקלע זה יותר גרוע מגיהנום. כף הקלע לפי הספרים הקדושים זה נשמה, זה תודעה שפשוט נזרקת מקצה לקצה, מדבר לדבר, מיד ליד. מזכיר לכם משהו? כולנו בכף הקלע. אם לא בחרנו לתקן עצמנו כדי לצאת משם. ואנחנו כל היום, אין לנו שקט. ורצים מעניין לעניין, מדבר לדבר, אני חייבת, אני צריכה, אני זה, דחוף, דחוף, מהר, אין לי זמן, אני לא יכולה לנשום, אין לי זמן לנשום, אני לא יכולה לעצור, אני חייבת להספיק, אני חייבת לסיים. וקופצים, ואין לנו רגע של מנוחת הנפש, רגע אין. כולנו הכנסנו את עצמנו, לא הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו. כולנו הכנסנו את עצמנו לכף הקלע ולאיסורי הגיהנום. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, די. בני, מה אני מבקש מכם? אלא שתהיו אוהבים זה את זה. שתהיו מכבדים זה את זה. שתהיו יראים זה מזה. תהיו באהבה. תהיו באהבה, תוציאו את עצמכם מהסבל הזה. והבא להתאר מסייעין בידו. ואי אפשר לעזור למי שלא בוחר לעזור לעצמו. צריך לבחור לעזור לעצמנו. ואם לא לעצמנו נחמולות לפחות על הילדים שלנו. ואם לא על הילדים שלנו נחמולות לפחות על הקדוש ברוך הוא, שאנחנו כל כך מצערים אותו עם השנאה הזאת.
הקדוש ברוך הוא. יש פה סוד גדול של כל הסיפור הזה של וואי, אנחנו סובלים מדיכאון, מחרדות, כל הרי אנשים, בערך 70% מהאוכלוסייה על כדורים לנוגדי חרדות ודיכאונות. ושיר השירים אומר לנו למה. הוא מספר לנו פה סוד גדול, כתוב פה. אחרי שכל דודי דופק, פשטתי את קוטנתי, הכרח הלבשן, רחצתי את רגליי, הכרח את ענפם. דודי שלח ידו מן החור, ומאי עמו עליו. דודי שלח ידו מן החור, ומאי עמו עליו. שזה הסוד. כשאנחנו לא קמים לפתוח לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא שולח יד כביכול ומנער לנו את העולם. מנער לנו את החיים. יוצר חורים. יוצר שבר. ואז מה קורה? ומאי עמו עליו. פתאום יש חוסר שקט, הבטן מתהפכת, לא טוב לי, לא טוב לי, רע לי, אני מפחדת ממה שקורה, אני מלאה בחרדות, ומה יהיה ואיך יהיה, ומה עם הפרנסה, ומה עם הילדים, ומה יקרה ואיך יקרה. וכל העניין זה די, קומו. תתעוררו כבר, תתעוררו כבר, כי אני רוצה לגאול אתכם. ואז אחר כך רוצים לחזור בתשובה, או יש איזושהי התעוררות, וזה לא קל. וכתוב, עד שהיא קמה, בעצם פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, נפשי יצאה ודברו, ביקשתיו ולא מצאתיו. קראתי ולא ענני. מצאוני השומרים הסובבים בעיר, יקו נפצעוני, נשאו את רדידים מעלי שומרי החומות. מה זה אומר? זאת אומרת, שעד שהיא קמה כבר לפתוח, זה לא קל. היא כבר, דודי חמק עבר. למה? אני לא מוצאת אותו. למה? כי אני צריכה לחזור אל הלב שלי. אני צריכה לדעת שאם קורה דבר ואני לא מתעוררת, אחר כך יהיה הרבה יותר קשה להתעורר ולתקן. וככל שאדם יזדקן עם הדפוסים המקולקלים שעוד לא זכה לתקן, אז יותר קשה לתקן. ואז מצאוני השומרים הסובבים בעיר, עיקוני פצאוני, נשאו את רדידים מעלי שומרי החומות. מה זה האויבים מגיעים, שומרי החומות. שומרי החומות, השומרים הסובבים בעיר, עיקוני פצאוני, זה כל השונאים שלנו. כל השונאים שלנו שקמים עלינו, מבית ומחוץ. והם השומרים, למה הם השומרים? כי זה כמו רועה. שרואה את העדר, ואם יש כבשה שנרדמת לה בהליכה ויוצאת מן העדר ומתחילה להתרחק, מה עושה הרואה שהולך עליה כלב שמתחיל לנבוח עליה, מאיים עליה ומחזיר אותה חזרה לעדר? אז הקשיים שאנחנו חווים זה הכלב שהקדוש ברוך הוא שולח לנו כדי שנחזור אל העדר, כדי שנחזור אל עם ישראל, רחמנים, בישנים, גומלי חסדים, לא שופכי דמים בלשון הרע ורחילות וזימה וניוף ופריצות וחילולי שבת ואכילת טרפות ונבלות ומה לא. די, בואו נבנה. בתוכנו, עכשיו נחליט, גם אם זה לא יקרה בין לילה, אבל עצם זה שנחליט שזו המטרה ולשם אנחנו חותרים, זה מה שאנחנו מבקשים באמת, בעומק הלב,
אני אבל הקדוש ברוך הוא בלב נשבר. מה נגיד לו, ריבונו של עולם? נכון, אנחנו מלאי הבנות, מלאי שקר וטומאות ופשעים וחטאים ואשמות ובוגדנים ומרדנים ומה לא נכון, אנחנו מודעים לזה. וידוי דברים, אשמתי, בגדתי, גזלתי, עשיתי, טעיתי. ואני לא יודעת איך לתקן לבד. אז תתקן אותי אתה. תתקן אותי אתה. לבקש מעומק הלב, אבא, תתקן אותנו אתה, אבא. השיבנו אליך ונשובה. חדש שיבנו כקדם, כי לא טוב לנו. לא טוב לנו בסבל המתמשך הזה. לא טוב לנו בשיעבוד הזה לכעסים. ולמדיה, ולמסכים, ולטכנולוגיה, ולגאווה הסרוכה שלנו, ולנהנתנות, ותאוותנות, ולבלוע את העולם, לא טוב לנו, זה ריק לנו. זה ריק לנו, אבא. אנחנו לא יודעים איך לעזור לעצמנו, תעזור לנו אתה. תעזור לנו כדי שתשמח מיחד איתנו בבניין הבית. תבנה לנו את הבית, אבא, בבקשה. ולהתכונן מעומק הדלימה. שיהפוך לנו יום התשעה באב הזה. ליום משתה. ליום שמחה וססון. לבקש מהקדוש ברוך הוא. לא למעננו, כי אם לשמחה תן כבוד למענך. לשבת על הארץ, לקרוא מגילת איכה, לקרוא מגילת איוב, ולבכות לקדוש ברוך הוא מעומק הדלימה, על ששוב פעם אנחנו חוזרים על הטעויות שהביאו לחורבן, ולבכות לקדוש ברוך הוא ולהגיד אבא די. רחם עלינו, אבא רחם עלינו, חוס עלינו, תמנה לנו כבר את הבית שבלב, תמנה לנו כבר את הבית שתוכל להיכנס אליו, תמנה לנו כבר את בית המקדש, תגל אותנו אבא. בבקשה, שלח לנו משיח. בבקשה, כי אנחנו לא יכולים לסבול יותר. כי אנחנו לא יכולים לראות יותר בצער של עם ישראל. כי אנחנו לא יכולים יותר להיות בגלות הארוכה הזאת. וכי איבדנו את הדרך ואנחנו אפילו לא יודעים איך חוזרים בחזרה. אנחנו אפילו לא יודעים איך חוזרים בתשובה. אנחנו אפילו לא יודעים איך מתוודים על חטאים. אנחנו אפילו לא יודעים איך להתחרט. כי הלב שלנו כבר יובש. ותקיים בנו והסיר אותי לב היבן מקרבכם ונתתי לכם לב בזר. לב בזר, אנחנו רוצים לב אוהב. כי הילדים שלך אוהבים אותך. אבא, אנחנו אוהבים אותך. אבא, אל תרחק מאיתנו, אל תשאיר אותנו יותר לבד. אבא, אל תלך יותר, אל תסתר פניך. הסתרת פניך, הייתי נבעל. אבא, די, תגל אותנו. אל תשאיר אותנו יותר לבד. אל תשאיר את עם ישראל יותר גלמודים ויתומים. בבקשה. תמשוך אותנו אתה, כי אנחנו לא יודעים איך להרים את עצמנו. אנחנו לא יכולים לעזור לעצמנו, אז תעזור לנו אתה. אנחנו, אני אומרת את זה על עצמי, אני אומרת את זה ריבונו של עולם, אני גוש של גאווה סרוכה, של אגו מנופח, של שיגעון גדלות.
רוצה לשלוט בעולם, לשלוט במתרחש, לשלוט במציאות, רוצה לבלוע את העולם. אבל זה מצד הנפש הבאמית שלי. אבל הנפש האלוקית שלי רוצה אליך. אז גם אם נפלתי זה לא כי אני רעה. אלא כי רע לי, כי הנפש האלוה, כי הנפש הבאמית משכה אותי. אלא שבי, אל מקום לא נכון. בבקשה רחם. רחם על הנייה שכמוני. אני באה ואני אומרת, ריבונו של עולם, כי אני בפתח. כי אני בפתח, אני מתחננת שתגאל אותנו. כי אני בפתח, אני מתחננת שתרחם על עצמך אם לא עלינו. ואם לא כבנים אז כעבדים. ריבונו של עולם, תבנה את הבית. לא, ריבונו של עולם, די. תעתה. אתה תבנה כבר את הבית, כי אנחנו לא יכולים יותר לסבול את עול הגלות הגדולה, הגמרה, הקשה הזאת. ואין לנו יותר סבלנות, אנחנו לא יכולים עוד לחכות עד שתחזור. אנחנו רוצים שתחזור עכשיו. אנחנו רוצים שתבנה לנו את הבית עכשיו. אנחנו רוצים ישועה, בבקשה, את הישועה שלך לראות. לראות אותך שמח. עם רעיותך ועם בניך על שולחנך. ונכון שאנחנו רחוקים, רחוקים מלהיות צדיקים. ונכון שאנחנו רחוקים מלהיות בעלי תשובה באמת, כי להיות בעל תשובה זה להיות עם הלב, להיות בעל תשובה באמת. לחזור בתשובה זה לחזור אל נקודת האמת הפנימית. לחזור בתשובה זה לחזור אל נקודת האהבה. מי שעוד לא חזר אל נקודת האהבה, עוד לא יודע מה זה לחזור בתשובה. ולכן אנחנו מבקשים עכשיו, ברגע הזה, ריבונו של עולם, תסיר לב האבן מעלינו ותן לנו לב בשר, לב אוהב, שנזכה באמת להיגאל מהרע שבתוכנו, כדי שנזכה שתגאל אותנו מהרע שסביבנו. כי אנחנו לא יכולים לבד, רק אתה יכול. אנא השם הושיענא. אנא השם הושיענא, אנא השם הצליחנה, אנא השם הצליחנה. אבא, רק אתה, כי עליך עינינו, ואתה משעננו, ואתה שתגאלנו, ותחזנה עיני בשר ודם, ושובך לציון ברחמים גדולים, ושם נשיר לך שיר חדש וברננה נעלה. וכהנים יעבדו אותך, ולוויים ינגנו לך, ועם ישראל יעלו אליך. לקבל את החיבוק הגדול והעוטף והאוהב שלך שכל כך חסר לנו. אנחנו זקוקים לאהבה, אבא. אנחנו זקוקים לאהבה. אז בוא נאהב, רק נאהב. רק נאהב, ונזכה, תכף ומיד, ברגע הזה ממש, שיתקע בשופר גדול, שיבשר על גילוי משיח בן דוד, משיח צדקנו, באות ובמופת, שהוא שיובילנו אל חופתנו, עם אבינו, מלכנו, מושיענו, אוהבנו, אהוב ליבנו, כי אין לנו אלא אתה, שנזכה תכף ומיד, ותחזנה עינינו בשוב השם לציון ברחמים גדולים, בנגלה ממש, ויבטל הקדוש ברוך הוא מעלינו כל אויב ומסתין, כל רעה ורעב, יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, ויגזור עלינו גזרת ישועה, רחמים ונחמה גדולה בבניין בית המקדש, תכף ומיד לעבודתו יתברך, אמן. כן יהי. Something.